השוטה החכם המסורתי במרוקו היהודית. הוא גיבור עממי בדיוני בסיפורים פשוטים אך עשירים. הוא שובב עם שנינות מספיקה כדי ללמד מחויבות להוגנות חברתית ולכבוד הדדי. באוסף סיפורים זה אני מציג לקוראים את סבי וסבתותיי ואת שלמדתי מהם. באמצעות סיפורי סהא מבטחים אני משתף את הקורא בערכים יהודיים לצד פרשנות חברתית היסטורית ששופחת אור על התפתחותו של סהא כגיבור עממי בדיוני וכן על תהליכי שינוי חברתי ומודרניזציה שחוו יהודי מרוקו בהשפעת שלוש תנועות לאומיות שעיצבו את זהותם, כלומר ישראל, צרפת ומרוקו.